כל אחד יודע ששיווק מפה לאוזן הוא השיווק הטוב ביותר. חבר שמפנה את חברו זה השיווק הכי טוב שיכול להיות. אבל בואו נבין איך אנחנו עושים את זה בצורה מאוד איכותית, ואיך אפשר להשתמש בפלטפורמת תגמול הפירמידה בכל תחום. אז פנה אליי אחד הלקוחות שלנו שהוא מעצב פנים ואומר לי, לא, תשמע, לרוב בן אדם שהולך להיכנס לדירה בבניין מגורים, הוא נמצא בקבוצת שכנים שיש בה מלא מלא דיירים נוספים. אבל אני לא יכול לקבל את הפרטים של השכונה, ואני הייתי מאוד מאוד רוצה לקבל את ההפניות האלה. מה אני יכול לעשות? אז אמרתי לו, קודם כל בוא תבין שאנשים שנמצאים באותה קבוצה לא רוצים להיות מתוגמלים באחוזים. הם לא בעלי מקצוע, זה לא קבלן שמפנה לאדריכל או אדריכל שמפנה לנגר. שם זה נהוג לתגמל באחוזים מהעסקה. פה אני לא רוצה להרגיש שגזרתי קופון על השכן שלי, לפחות רוב האנשים לא יעדיפו להיות מתוגמלים כך. מה שצריך לעשות זה לעשות תגמול אחר לחלוטין, תגמול בצורת פירמידה. זאת אומרת שמה שאתה עושה אחרי שסגרת את הלקוח הראשון, אתה אומר, תשמע, אני יודע שיש לך רמת אמון וביטחון בי, אחרת לא היינו עושים את העסקה הזאת, הייתי רוצה לאפשר לך לקבל ממני ארוחת בוקר מתנה. זאת אומרת, מה זאת אומרת לאפשר ארוחת בוקר? זאת אומרת, תראה, גם ככה אני משקיע המון על תקציבי שיווק, ואני יודע שאתה פה באיזה קבוצת שכנים. והייתי מאוד מאוד שמח אם היית נותן לי טלפון של שלושה שכנים שלך. עכשיו, למה אני אומר, תפנה אליי שלושה? כי כשאתה נותן פקודה למשהו מאוד מאוד מוגדר, הסיכוי שזה יקרה הרבה יותר גדול. אם היית אומר לו, תחשוב על שכן, הוא אומר, לא יודע, אם אני אתקל במישהו, אני אגיד לך. אז מה שאני עושה, נותן לו פקודה, תן לי שמות של שלושה שכנים. הוא נתן לי את השלושה, ונגיד שאם אחד מהם קבעתי פגישה, ושימו לב, אני מתגמל על הפגישה ולא על הסגירה, כי זו עסקה שלוקחת זמן, ואני רוצה את התגמול מיידי, ועוד מעט תבינו למה. אני אומר לו, תקשיב, משה, נעים וכהן, פניתי לכולם, רק משה אמר, כן, הוא כבר קבע איתי פגישה, ואני רוצה לשלוח לך שובר לארוחת בוקר זוגית, בטוח שתשמח ללכת עם אשתך. יא, איזה כיף, בטח, בוא תשלח לי, אבל רגע, היית מעדיף לשדרג את זה לארוחת ערב? הוא אומר, בוודאי. אומר לו, אז כל מה שאתה צריך לעשות זה לתת לי עוד שמות של שלושה חברים, ואני אפנה אליהם, ואני אשדרג אותך לארוחת ערב. ומארוחת הערב אני משדרג אותו לארוחה במסעדה יותר יוקרתית, ומשם לצימר באמצע שבוע, ולצימר בסוף שבוע, ולמלון, ומצידי לחופשה בחול, עד שאני קונה לו את המטוס. כל פעם אני יכול לשדרג אותו עוד, כך אני הופך אותו בעצם לשגריר מקצועי שלי. כל מה שאני צריך לעשות זה כל הזמן לראות איך אני פונה אליו, נותן לו פידבק, נותן לו את התגמול הנכון, ושימו לב מה היה פה. קודם כל, אני מתגמל על ההפניה ולא על הסגירה. אני מתגמל במתנה ולא באחוזים, ואני בונה את זה בשיטת הפירמידה, וכל הזמן נותן לו את התגמול, נותן לו את האפשרות למשוך את הקופה ומיד לקבל, או לשדרג לדבר הבא כשאני מציג לו מה הדבר הבא. הופך את זה להיות מאוד קל, מאוד סיסטמטי, וכך אני מייצר לעצמי פירמידה של הפניות עם תוכנית שגרירים מושלמת. אם אהבתם את הרעיון, אז תחשבו שיש 28 שיטות לשיווק מפה לאוזן, והם רק חלק מהסדנה שנקראת פעולות הקידום של ארגון, שאני הולך ללמד ביום שלישי הבא. הסדנה הזאת הולכת לעבור על 171 פעולות קידום בעסק, ולמעשה מה צריך לעשות בעסק כדי להגדיל את ההכנסות, בלי להגדיל את ההוצאות. זו לא סיסמה, אלה ממש הפעולות שאנחנו עושים. איפה בארגון אתם מאבדים כוח בכל שלב ושלב בדרך, כדי לייצר הרבה יותר כסף, במקום להשקיע יותר בפרסום? יום שלם 675 שקלים פלוס מע"מ כדי להיות איתי מ9 עד 4 ולפוצץ את הראש ואת היומן במשימות שאפשר לעשות מיד. אם אתם רוצים להירשם, כדאי מהר מהר להירשם, נגמרו החגים, נגמרו התירוצים, ואתם צריכים להיות שם, שנינו יודעים את זה. אז אנחנו נתראה בסדנה, ומה שבטוח גם בשיעור של מחר, שיהיה יום אש. ביי ביי.